שער אשר נסגר, קום הפתח הוא, וצבי אשר ברח אליי שלך הוא. החיפזון באורחנו, הגאולה תגיע בזמנה. הגאולה כאן, בידינו. הם מחפשים שעיר לעזאזל, למען יראו ויראו. לעתים כדי להגשים חלום, צריך לעמוד מול אלו המבקשים להחריב אותו. ביקשתי למלא את יהודי ולהקים ישיבה בירושלים. ואם אכן נעזוב, לא יגידו זו בגידה. טוב יום על אדמת אל, מ1000 על אדמת נכר. מצאתי איתך ובך גאולה.